אהבתנו הגדולה. הריקוד הבא שנלמד, אהבתנו הגדולה, ריקוד זוגות, בית אחד, שלושה חלקים, בית ראשון פעמיים, בית שני פעם אחת, בית שלישי פעמיים, ובסוף יש קטע מעבר מקטע שלוש לקטע אחד. הריקוד ריקוד זוגות על קו המעגל, אנחנו מתחילים שנינו באותה רגל, ברגל ימין, אחיזה קסקסית. מתחילים יחד בימין קדימה. ימין 2, 3, 4, ערם 2, 3, 4, סיבוב לבד 1, חזור עוד דפם. ענף ימין 3, 4, ענף שמאל 3, 4, סיבוב מלא חזרה 1, 2, 1, שמאל 2, סגור, צעדיים טיפה 1 והורד ידיים ושהייה. זה כל זה, זה חלק א', חלק ב', אני נותן לה את יד שמאל. אני עם הפנים כלפי חוץ, עם הפנים כלפי פנים, מתחיל ברגל ימין וגם ימין. ימין, שמאל, ערם, צדה תימנית, גירה. צדה תימנית, כתף ליד כתף, אוחז את היד מאחור בצורה כזאת שכתף ימין לכתף ימין. מסתכל על בת הזוג, ממשיך עם צדה תימנית לשמאל ועובר גב אל גב. שמאל, שתיים, מסתכל, פתח, צרדה, פנייה, ושם את יד ימין על כתף ימין של בת הזוג, אותו דבר בת הזוג. שנינו מתחילים ברגל שמאל שהבת הולכת לאחור. שמאל ימין, הבן לאחור, שמאל ימין, ואז אנחנו משלימים שמאלה, שמאל שתיים סגור. בספירה זה יוצא 1, 2, 3, 4, 5, 7 שיעה. חלק ב' כמו שאמרתי, חוזר פעם אחת בה. מפה אנחנו עוברים לחלק ג', שהבן נמצא בחוץ והבת במרכז המעגל. כל אחד עושה סיבוב לצד ימין. סיבוב, שתיים משור. חזור, שתיים אחת. מפה, ידיים לאחור עם רגל ימין. ימין, שמאל, אחיזה, ושמאל, משוך, סגירה ושהייה. נעשה את הכל רצוף. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. שמאל, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, אחת. שמאל, שתיים, סגור. המשך לצד ימין, פתח, שרדה, צעדה תימנית, עצור. יש לנו פה אחיזה, זאת אומרת מבט, אין אחיזה, שנינו משלבים את הידיים ושתי רקיעות או תמיכות בקריל רגל שמאל. אחת, שתיים. לזה אנחנו מוסיפים שרדה ונייה. אחת, שתיים, אוחז את הבת עכשיו ביד שמאל. וצעדה תימנית לשמאל, שמאל, ימין, סגור. ניקח את כל החלק. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, שמאל, ימין, סגור. פתח, צעדה, 3, 4, עקב, עקב, צעדה עוד דפם. 1, 2, 3, 4, חזור, 2, 3, 4, 1, 2, 1, אחור, 2, סגור. פתח, צרדה, 3, 4, 1, 2, צעדה תימנית עם פנייה לבת נגד כיוון ההתקדמות, ושנינו מתקדמים על קו המעגל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ומוכנים להתחלה, ימין, הנפה. זהב מכל נצחה